החתונה הראשונה שניגנתי, נדמה לי שעכשיו יהיה 55 שנים. אנחנו לא מנגנים מיטבים, אנחנו לא מנגנים מיטבי הפנים של הקהל, אנחנו מפעילים את הקהל, והקהל הוא העיקר. בתור ילדה, החלום שלי היה לנגן עם אבא שלי. אני מסתכלת על העיניים של אבא שלי. הן בורקות. הוא למעלה מ-55 שנה מנגן. הוא לא מתעייף. כשאנחנו מנגנים ביחד ואנחנו על הבמה, יש משהו שהוא מעבר. אותי אישית זה מרגש כל פעם על הבמה שזה קורה. מנגן מבפנים, לא צריך לתכנן, הכל זורם. מרגישים את הלב, מרגישים את הנשמה שלו, את חום אמיתי.